הרי את מקודשת לי, לבת זו, כדעת משה וישראל. לא באמת חשבתם שאני לא אדבר. עמיאל שלי, מאז שנפגשנו, אני חופשייה מתמיד, כי אתה בית בשבילי. בית שאינו מכיר בגבולות המרחק הפיזי. אתה העוגן שלי והכנפיים שלי. אני כל כך מאושרת לעמוד כאן היום, מוקפת בקהל כל היקרים לנו, ולהכריז שאני בוחרת בך, עמיאל. להיות לי לשותף, חבר ואוהב. להיות איתי משפחה. וכמו שנהוג לומר במשפחתי, את השמחות בחיים צריך לארגן, כי השאר בא לבד. כמו שהוכיחה לנו גם התקופה האחרונה. אז אני מודה על ההזדמנות הזאת לשמוח איתך ועם כולכם על שמצאנו את שאהבה נפשנו. הרי אתה לי.